שלום לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם המשדר המרכזי, עד השעה 9, נתוני התחלואה ממשיכים להדאיג מאז חצות יותר מ-1,000 חולים נוספים, והיום משרד הבריאות משנה את מדיניות בדיקות הקורונה שלו, הוא מורה לקופות החולים שלא לבדוק אנשים ללא תסמינים, אלא אם הם שהו בבית עם חולה מאומת או מוגדרים כאוכלוסייה בסיכון. במקביל, שר הבריאות יולי אדלשטיין אומר הערב, אם נשב באפס מעשה נגיע לסגר. הנה. כפי שאתם יודעים, המספרים לא מעודדים. אנחנו נצטרך לשקול את כל הצעדים האפשריים על מנת לפחות, עוד לפני היפוך המגמה, לעצור את קצב העלייה. והנושא הזה יבוא, אני מניח, כבר לישיבת הממשלה הקרובה ביום ראשון, אם לא לפני כן. אני אומר בצורה מאוד ברורה ופשוטה. מן היום הראשון שלי במשרד אמרתי ועשיתי את הכל על מנת לא להגיע לסגר כללי. אנחנו מנסים כל דרך לא להכניס את מדינת ישראל לסגר כללי עם כל ההשלכות הכלכליות והחברתיות של ההתפתחות הזאת. אבל במציאות שבה כל פעם שמדובר בהגבלה כלשהי מתחיל מאבק ציבורי רחב כנגד אותה הגבלה, אנחנו צריכים להבין פעם אחת ולתמיד. אם כל ארגז הכלים הנוספים לא יעמוד לרשותנו, בסופו של דבר גם נגיע לסגר. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, שלום ערב טוב. שלום ערב טוב ויטל. אז לא רק שר הבריאות, גם מנכ״ל מכבי אומר היום שאין מנוס אלא ללכת לסגר של שבועיים כדי לבלום את ההתפרצות הזו. כן, ללא ספק, זה לא שאלה של מתי, אלא זה לא שאלה של אם, אלא שאלה של מתי. נדמה לי שהממשלה מנסה לתת לנו עוד קצת כמה ימים להתרגל לרעיון הזה, שאנחנו חוזרים לאחור משמעותית, חוזרים לימי חגי האביב, לימי פסח, כאשר כולנו היינו בסגר. אולי הפעם הסגר יהיה קצת שונה, כן נוכל לצאת למקומות העבודה, אבל מעבר לכך לא נוכל להתקהל כמעט בשום מצב, כאשר המטרה היא שוב פעם לחזור ולהשטיח את העקומה. תקשיבי, זה לא שאלה של מי השם ואת מי אפשר לצלוב, כולם אשמים, הממשלה אשמה לחלוטין, לא משנה מה. הציבור צריך להבין, וזה גם מה שמנסה יולי אדלשטיין, שר הבריאות, לומר, המטרה עכשיו היא להשטיח את העקומה, המטרה היא לעשות ריסטארט למערכת, לנסות ולהחזיר להשטיח ולחזור ולעצור את העלייה האקספוננציאלית, מילה שכבר נדמה לי ששכחנו, ופשוט להתחיל מחדש. מה שאני דואג זה שאם נצליח להשטיח את העצומה, אני רק מקווה שנדע איך להתחיל מחדש, כי בפעם הראשונה הממשלה עשתה את זה מהר מדי, חד מדי. אגב, סתם נתונים, הגענו כבר לכמויות עצומות של בדיקות. כן. יותר מ-30,000 בדיקות, 30,299 בדיקות ביממה האחרונה, זה באמת בשורות טובות. כן, אבל בכל זאת, יאיר, כשאתה אומר, הגענו למספרים גבוהים של בדיקות, מה אנחנו צריכים להבין מההנחיה הזו של משרד הבריאות שלא לאפשר בדיקות לאנשים ללא תסמינים? זה כי אין מספיק בדיקות, או שזו הדרך המחשידה של משרד הבריאות להוריד את נתוני התחלואה? זו הנחיה נפלאה, זו הנחיה נכונה ביותר בשלב הזה. לא ייתכן שיבדקו כל בן אדם שחלם בלילה על קורונה, או שדמיין שהוא רואה קורונה בתוך שינה, בחלום שלו. אי אפשר, בדיקות זה משאב מוגבל. מערכת הבריאות צריכה לעשות עוד דברים במקביל. אנחנו צריכים להתמקד בחולים הסימפטומטיים, להתמקד בחולים שהם הפצצות נשאי הקורונה, שהם המחשידים ביותר והם מפיצים את המחלות. יש מחלוקת גדולה מאוד לגבי חולים הסימפטומטיים, באיזה שלב הם מתחילים להפיץ או מתחילים להדביק אחרים. נכון ביותר הוא כרגע לבדוק את מי שסימפטומטי כדי לסגור עליו מעגל. ברגע שאני בודק אותו ויודע שהוא חלה, אני שם אותו בבידוד ומתחיל לבדוק את המגעים ומבודד אותם. לבדוק בלי הבחנה וללא כל סיבה וללא כל התוויה, זה פשוט מיותר, והצוות, בסופו של דבר, מי שבודקים את הבדיקות הללו, הם אנשים בשר ודם, ואנחנו צריכים גם להתחשב ולהבין שאין לכך סוף. כן. יש לנו בדיקת החורף, ואי אפשר לבדוק בצורה חסרת פרופורציות, ואני חושב שזה מהלך נכון מאוד. כן. משרד הבריאות הוכיח את היכולות שלו להגיע ל-30,000 בדיקות, זה הזמן עכשיו לחזור לפרופורציות. כן, ובתקופה כל כך רגישה ובעייתית, האחיות מאיימות לפתוח בשביתה ביום שני הקרוב בשל המחסור בתקנים.
כן, אנחנו רואים את כל מערכת הבריאות שהיא חוששת מאוד ואומרת, אנחנו לא נצליח לעמוד לקראת הגל השני. כבר היום התפוסות בבתי החולים מלאות, כבר עולות על התפוסות הרגילות. אנחנו יודעים שמחלקות הקורונה גוררות גם הן הסתה של כוח אדם רב שמתחיל לעבוד בקפסולות ולא יכול לעבוד בשום מחלקה אחרת. ברגע שיש מחלקה שגם נפסלת והאחיות והרופאים בה הולכים לבידוד, זה עוד בעיה על מערכת החינוך, על מערכת הבריאות, ולכן האחיות מנצלות אולי את ההזדמנות הזאת לפני החורף ולנסות לשפר את התנאים שלהם, בין את עובדות הסוציאליות. זה נדמה שעכשיו, זה לא כביקורת, אבל נדמה שעכשיו כל אחד שיכול לתפוס טרמפ על התקופה הזאת, מנסה לתפוס טרמפ כדי להשיג ולשפר עמדות לקראת החורף. כאמור, לא בכך דבר שלילי לתפוס טרמפ, כי הם דורשים בעצם מערכת בריאות נכונה יותר ומוכנה יותר לקראת התחלואה של החורף, שתהיה הרבה יותר קשה מהתחלואה עכשיו. רק להזכיר איך, אנחנו כבר בחודש האחרון, מתחילת יולי ועד עכשיו, כבר עברנו ממרץ עד מאי, עברת מספר את החולים, כך שאנחנו באמת, באמת בבעיה, ושיעור הבדיקות החיוביות גם הוא ממשיך לעלות, עומד על 5.2%, שזה כבר יותר מהממוצע שהתרגלנו לה, ושהכרנו אותו בשבוע האחרון. אין ספק, ואנחנו עם הפנים קדימה לקראת החורף וגם לקראת החזרה ללימודים, כששר החינוך יואב גלנט קובע היום עקרונות להפעלת בתי הספר, ככל הנראה ששנת הלימודים הקרובה תיפתח בקפסולות. כן. גם תיפתח בקפסולות, גם עוד בוחנים את המתווה הנכון כיצד לפתוח, כאשר מניחים אולי שתלמידי חטיבות הביניים והתיכונים לא יחזרו בשלב הראשון לבתי הספר, כאשר גני הילדים יצטרכו לעבוד בקפסולות, המעונות יום, וגם תלמידי כיתות א' עד ג' או ד', כאשר כל כיתה תהיה עד 18 תלמידים. אנחנו נשמע בשבועות הקרובים המון הערכות והמון איזשהו סוג של גלגלי הצלה שנזרקים לאוויר. מערכת החינוך עוד לא יודעת לקראת מה היא הולכת, היא עוד לא יודעת לקראת מה היא עובדת. ואת יודעת מה, אני חושב שמה שמטריד אותי יותר, מעבר לבירוקרטיה, למנהלות, איך הם מארגנים את מערכת החינוך, ההכנה המשמעותית ביותר היא למורים. צריך ללמד את המורים איך מלמדים מרחוק, איך נערכים ללמידה מתוקשבת. הנחיה במשרד הבריאות אומרת שאחת לשבוע תמיד צריך לבקר במערכת בית הספר. אני לא יודע איך יצליחו ללמד, אם אין מספיק מחשבים לתלמידים, אם אין מספיק אינטרנט יציב. יש המון משוכות, וגם המורים צריכים ללמוד. אני חושב שיולי-אוגוסט, יסלחו לארגוני המורים, צריכים להקדיש את התקופה הזאת להערכות גם של המורים. עם כל הכבוד, יולי-אוגוסט זה הזמן החופשי, זמן קודש למורים לנוח. הם גם צריכים את הזמן הזה קצת לגייס מותניים וללמוד איך לחנך את הילדים שלנו לקראת האירועים של הקורונה בחורף. אין ספק, וכדאי שיערכו מבעוד מועד. יאיר קראוס, תודה רבה לך. תודה. בבקשה, סוגות טובות. מליאת הכנסת הצביעה היום על זהות נציגיה בוועדה למינוי שופטים. אסנת מרק וצבי האוזר נבחרו לוועדה. ההרכב הנבחר ישפיע דרמטית על אופיו של בית המשפט העליון לשנים הבאות, בשל הצפי לפרישתם של שלושה שופטים בשנים הקרובות. מתי תוכפלד, הפרשן הפוליטי של ישראל היום. שלום, ערב טוב. ערב טוב. כחול לבן, אפשר לומר, קיימו את ההסכם הקואליציוני, והקואליציה צלחה עוד משוכה והוכיחה כרגע את יציבותה. נכון, אני חושב שמה שמעניין, כמה דברים. קודם כל, הילד שקד נדחקה פה, היא הלכה להתמודדות שהיא הייתה חסרת סיכוי, מרגע שנתניהו שם עליה איקס, ולא היה מוכן לשמוע מהמועמדות שלה. אגב, הסברים למה לא היא, אלא חברת כנסת די אנונימית, שבוודאי לא הוכיחה שיכולה לנהל מאבקים כאלה בתוך הוועדה הזאת, לא שמענו עדיין מנתניהו. אני חושב שמה שמעניין זה ש... בכחול לבן הבינו, וכל אלה שניסו ככה לתקוע אצבע לנתניהו, הבינו שללכת לבחירה אחרת שהיא לא המועמדת שלו, אסנת מרק, יכולה להיות ממש עילה לבחירות, ולא רצו למתוח את החבל עד כדי כך, ולכן את כל הנקמה ראינו במינוי של הוועדה השנייה, זאת שפחות כן. דיברו עליה, זאת שפחות... הוועדה למינוי דיינים, שגם שם הייתה הפתעה מאוד גדולה, מרב מיכאלי. שם הייתה הפתעה, כי שם דווקא הילד שקד כן זכתה לתמיכה, של ראש הממשלה, ומי שהיה אמור לנצח עם כולם, אם זו למשל הייתה הצבעה גלויה, והיו מצביעים לפי קואליציה, אז מי שהיה נבחר שם זה אייכלר שבאמת נבחר, והילד שקד שהייתה גם מועמדת הליכוד במקרה הזה, והקואליציה. אבל מי שניצחה, זאת מירב מיכאלי, מהאופוזיציה, היא ניצחה בסופו של דבר, ויש פה אני חושב שילוב של כמה דברים. קודם כל החרדים, לפחות האשכנזים, יהדות התורה, שככל הנראה, עוד לא שמענו הודעה ברורה, אבל ככל הנראה שמו מאחורי הפרגוד את שמה של מירב מיכאלי ולא את הילד שקד, משיקולים שלהם. ואגב, אני יכול להגיד מה השיקולים. הילד שקד בא עם רשימה של דיינים שהיא רוצה למנות, אג'נדה של הציונות הדתית וכולי, של ימינה. כן. מירב מיכאלי בא עם רשימה ריקה, אין לה מקורבים
רבנים רפורמים וכאלה שהיא יכולה למנות, ולכן... ולכן אין, לא אין התנגדות. אין התנגדות של יהדות התורה, לכן כנראה... למרות שהיא עברה ממש על חודו של קול, מרב מיכאלי. זה נכון, אבל היה פה צריך שיתוף פעולה של חקי מהקואליציה, כלומר מכחול לבן, ואולי אפילו של הליכוד, כאלה שרצו ככה להכניס אצבע לנתניהו, אמרו, לא נעשה את זה לשופטים, שם זה מסוכן מדי, נעשה את זה על הדיינים. מתי תוכפל, תודה רבה, תודה. מנכ״ל משרד ראש הממשלה הנחה להפסיק את ההתקשרות עם קרן וקסנר, גם תנועת אם תרצו עתרה לבגץ נגד אי חוקיותה של התוכנית. מצטרף אלינו עורך הדין זיו מאור, פרשן משפטי וגם חבר האגף המשפטי של תנועת אם תרצו. שלום, ערב טוב. ערב טוב. אתם מרוצים מההחלטה הזו של משרד ראש הממשלה? אנחנו עדיין מנסים לעמוד על טיבה. כאשר אומר מנכ״ל משרד ראש הממשלה, אנחנו מפסיקים את שיתוף הפעולה, אנחנו עדיין לא יודעים למה הכוונה. ממש בסוף החודש צפויה קבוצה לצאת לבוסטון, להתחיל שם שנת לימודים, חלקם עובדי משרד ראש הממשלה, משרד ראש הממשלה הוא גדול מאוד. בסוף החודש, למרות הקורונה, התפרצות הקורונה גם בארצות הברית? אז זהו, אנחנו עדיין לא יודעים, אנחנו באים תרצו, אנחנו כמובן לא בקשר פעיל עם אנשי קרן וקסנר בנושא הזה, באיזה אופן ההתפרצות של הקורונה השפיעה על פתיחת שנת הלימודים. אבל הלוז המקורי אומר בסוף חודש יולי, אנחנו הולכים לפנות לבגץ בדרישה להפסיק את הפרת החוק הזאת, בצו ביניים במסגרת העתירה. האם אנחנו מדברים על הפסקת שיתוף הפעולה ברמה הזאת, על הפסקת המיונים שכבר החלו למחזור 2021, האם מדובר רק על עובדי משרד ראש הממשלה, או שמה בגלל שנציבות שירות המדינה היא חלק ממשרד ראש הממשלה, מדובר בכלל עובדי המדינה? כן. ואם כן, מה קורה עם עובדי המשטרה, עובדי הצבא, עובדי הרשויות המקומיות, שגם משתפים פעולה בחגיגה הזאת של הפרת החוק? את כל התשובות האלה אנחנו לא יודעים. אין חשש שהעתירה הזו לבגץ אולי תפגום בתוכניות אחרות, תוכניות הכשרה אחרות, לאנשים במגזר הציבורי? העתירה הזו מוקדת במה שאנחנו יודעים על קרן וקסנר. אני מכיר תוכניות אחרות שבהן נשלחים תלמידים ללימודים כאן במדינת ישראל. השאלה האם מדובר במתנה. אני אסביר רגע את העתירה עצמה. לעובד ציבור, לעובד מדינה, אסור לפי החוק לקבל מתנות בהיותו עובד ציבור. מותר אם הוא מתחתן, אם יש לילד בר מצווה, בגלל שעובד ציבור אסור. קרן וקסנר באה לעובדי מדינה ואומרת, בגלל שאתה עובד מדינה, בגלל שאתה עם אופציה לקידום, קח מתנה ששווה מיליון שקל. תואר שני באחת מהאוניברסיטאות היוקרתיות בעולם, מלגת מחיה לך ולכל בני משפחתך במקום יקר כמו אזור בוסטון שבארצות הברית. כן. זו מתנה לפי חוק המתנות. פנינו למשרד המשפטים, פנינו לנציבות שירות המדינה, ביקשנו לקבל הסברים מה קורה. ועדת המתנות שיושבת שם עשתה משהו בנושא הזה, התשובה היא שהם לא רואים את הדבר הזה כמתנה, ועל כך העתירה. עכשיו, האם תוכנית מעוז, האם תוכנית מנדל, תוכניות מאוד מאוד בעייתיות, מאוד מצד התכנים שהן מאוד לא מאוזנות, מאוד לא מאוזנות, מצד התכנים שהן מעבירות, גם הן מפרות את חוק המתנות? ייתכן, אנחנו לא יודעים, אבל מכל מקום ברור לחלוטין שמדובר במתנות בסדר גודל אחר לחלוטין. אנחנו מדברים על סדר גודל של מיליון שקל למועמד שנוסע לשם מבני משפחתו. אלה סכומים בלתי נתפסים, קרוב ל-300 עובדי מדינה שעברו את התוכנית הזאת ב-30 השנים האחרונות. ועוד לא דיברנו על המענק שקיבל אהוד ברק. המענק הוא בצד, אבל מה שכן חשוב להוסיף בהקשר הזה של העתירה ושל הדיון שהיה היום בכנסת בנושא הזה, זה התוכן של תוכנית וקסנר. זו תוכנית שמלמדת את עובדי המדינה חתרנות. מי שעומד מבחינה אקדמית, אני לא אגיד בראש התוכנית, אלא דמות מאוד מאוד מרכזית, הוא פרופסור רונלד חפץ מהרווארד. התפיסה שלו היא שמנהיג אמיתי הוא עובד מדינה שיודע לאכוף את רצונו ואת המדיניות שלו על נבחר הציבור. זו תפיסה אנטי-דמוקרטית מאוד מאוד מסוכנת, שמסבירה הרבה מאוד מהתופעות האנטי-דמוקרטיות ומהחתרנות הפקידותית שמאפיינות את חוסר המשילות בישראל. כן, מדאיג מאוד. עורך הדין זיו מאור, תודה רבה לך. תודה. משרד ראש הממשלה בוחן מתן מענק קורונה מיוחד לאזרחי ישראל בגובה של 2,000 עד 3,000 שקלים למשפחה. ארז צדוק, הפרשן הכלכלי שלנו, אתה על קו הטלפון עם הפרטים? כן, ערב טוב. מדובר במענק שיינתן לכולם, כמו שאומרים, החל מרווקים שיקבלו 750 שקלים, ועד למשפחה עם 3 ילדים שתקבל 3,000 שקלים. המענק הזה גורר המון ביקורת היום, והאמת היא שבצדק. אנחנו מדברים על עלות מענק של 6 מיליארד שקלים, זה סדר גודל העלות, וכשאנחנו מדברים על תוכניות כלכליות עם עלויות מאוד גבוהות, שבסופו של דבר מישהו יצטרך לשלם אותן, אז מענק שניתן לכולם, כולל משפחות רבות מאוד שלא צריכות אותו, שאין להם שום שימוש בו, זה פשוט, הייתי אומר, זה לא בזבוז כספי ציבור, זה בזבוז חוב של הממשלה, זה אפילו לא כסף, זה הרי יוצא מהחובות שלנו, שנצטרך להחזיר בסופו של דבר. כן. עניין מאוד תמוע, עניין מאוד תמוע.
מאוד תמוה, ונראה מה יוחלט בעניין הזה. עניין נוסף איתך, ארז, אחוזי המובטלים על פי ביטוח לאומי כבר חצו את רף ה-20%, אבל נתונים שאתה מקבל מחברות ההשמה מראים שאין למעשה עלייה בחיפושי העבודה במהלך משבר הקורונה. נכון, מנהלי חברות השמה מדווחים לי שמספר הפונים אליהם בחיפוש עבודה הוא דומה מאוד למספר הפונים, למספר אנשים שפנו לחיפוש עבודה לפני משבר הקורונה. אין הרבה שינוי, וזה אומר שאנשים שבחל"ת והמובטלים לא רצים לחפש עבודה. עכשיו, יותר מזה, מדווחים למנהלים, כולל מישהו שיגיע מחר לתוכנית הכלכלית ועוד מנהל חברת השמה, והוא אומר, מתוך 17 רעיונות עבודה שהוא קבע לאנשים, 15 ביטלו או לא הגיעו, ברגע שהעריכו את דמי האבטלה או החל"ת עד יוני 2021. זה חלק מהביקורת המאוד נוקבת כלפי התוכנית הכלכלית, שהיא בעצם לא מעודדת אנשים לצאת לעבוד, היא לא מעודדת צמיחה, אלא להפך, היא מעודדת את האנשים להישאר בבית, יש לכם הכנסה עד אמצע שנה הבאה, ואנשים פשוט מבטלים רעיונות, זה דבר ממש הזוי. הממשלה צריכה לטפל בו שוב, אנחנו דיברנו על המענק שמדברים עליו היום. צעדים הזויים שנראים כמו לחץ, כמו כניעה ללחץ הציבורי ולהפגנות, חבל שזה ככה, צריכים לקבל החלטות ריאליות. יותר ריאליות, יותר ענייניות, ואולי גם לקצץ במגזר הציבורי, איפה שבאמת צריך, במקום פשוט לחלק כספים. ארז צדוק, תודה רבה. תודה. תודה רבה. שופטת בית המשפט העליון, דפנה ברק ארז, קיבלה אתמול את עתירת ארגון השמאל הקיצוני, המוקד להגנת הפרט, כך שמו, לדחיית הריסת בית המחבל שהרג את לוחם גולני עמית בן יגאל, זיכרונו לברכה. כתבנו על אלה ביטון רוזן, שלום ערב טוב. שוב, ארגון שמאל קיצוני עומד לרשותם של המחבלים. כן, כן, פשוט ככה. בחמישי לשביעי חותם אלוף פיקוד מרכז על הצו שאמור לעשות מעט צדק, בטח עם עמית בן יגאל, זכרו לברכה, ובעצם מורה להרוס את בית המחבל. על פי הדין, נזכיר, כמו שפרסמנו כאן בשבוע שעבר, יש 72 שעות למשפחת המחבל לערער. בצעד חסר תקדים, הפרקליטות הצבאית הראשית מעניקה הערכה למשפחתו של המחבל, בהתייעצות עם משרד המשפטים, והם מקבלים עד אתמול, ואתמול, הפלא ופלא, האגודה, כמו שאמרת, המוקד להגנת הפרט, מגיש עתירה בשם המשפחה, ובעצם בגץ, כאמור, נדרש לטפל בה, והריסת בית המחבל פשוט מתעכבת. עצוב מאוד, שוחחתי היום עם אביו של עמית, שאמר לי, אני לא במצב נפשי כרגע לדבר, הדבר הזה עצוב, מרתיח אותי מאוד, שהריסתו של האיש שהרג את הבן שלי לא תתקיים, ואולי אפילו תתבטל, אם בסופו של דבר העתירה הזאת גם תתקבל. ולא ברור איך מדינת ישראל רוצה להרתיע מחבלים נוספים מלבצע כאלה פשעים, כשכך היא נוהגת עם מחבלים. תודה רבה לך, הלל, תודה. עם פתיחתם היום של מלוניות קורונה נוספות ברחבי הארץ, יצא הבוקר כתבנו קובי פינקלר למרכז השליטה הארצי של פיקוד העורף, שם הוא פגש את מפקד המרכז, החיילים ואנשי השטח שמפעילים את כל מערך של מלוניות הקורונה ברחבי הארץ. קובי, פרשננו לענייני צבא וביטחון, שלום, ערב טוב. כן, אנחנו נמצאים כאן במרכז השליטה של פיקוד העורף לנושא המלוניות, אחת הנקודות היותר מדוברות בימים האחרונים. כאמור, לפי מה שנראה כאן עכשיו, 1,226 אנשים נמצאים בתהליך ממש עכשיו, הכל מתעדכן כאן אונליין, בו זמנית. אנחנו מדברים כרגע על 15 מלוניות לחולים, עוד 3 מלוניות למבודדים. התוכנית היא להגיע עד ל-30 מלוניות ואז לעשות חושבים מחדש. כאן במרכז כולם מחוברים יחדיו. חלוניות מסוימות, אתה רואה את אנשי קופות החולים השונות למיניהם, אנשים שמטפלים בהיסעים, אנשים שמטפלים בחיבור שבין ההיסעים למלוניות, וכמובן מרכז השליטה ומפקדו שמיד נשמע אותו. אנחנו בתוכניות קדימה מתכננים על 30 מלונות בסך הכל. זה הפריסה הקדימה שאנחנו רואים גם בהתאם לקצב התחלואה וגם בהתאם להיצע במשק. צריך להגיד שמעבר ל-30 אנחנו נצטרך לבחון מחדש את השיטה ולראות האם הדבר הזה יעמוד במבחן המציאות, ואנחנו נגדל בהתאם להערכת המצב ובהתאם לביקוש במשק ובהתאם לרצון שלנו לצמצם את שרשרת ההדבקה ואת התחלואה בציבור. והתהליך שלנו
אורך סדר גודל של בין 72 שעות ל-96 שעות בימי הלחץ, וזה אני אומר ברמה הכללית. יש ערים שהן במיקוד, זה אומר אותם ערים שהן ערים אדומות, ועליהן אנחנו מבצעים ריכוז מאמץ, ומשם אנחנו מוצאים אנשים גם תוך 12 ו-24 שעות, מהרגע שהם בעצם נכנסו אלינו למערכת. במהלך האימותים האלימים אמש מול מעון ראש הממשלה, הגן העיתונאי החרדי יאיר לוי בגופו על שוטר סמוי מפני ניסיון לינץ' של מפגינים. הוא מצטרף אלינו עכשיו, יאיר לוי, עורך אתר פלורליסט, שלום ערב טוב. שלום ערב טוב. לפני שנדבר איתך, בוא נראה את הקטע. באיזה שלב של ההפגנה העניינים מתחילים להידרדר? היה זה כשמפגיני השמאל חזרו מבלפור לכיוון מרכז העיר ברחוב יפו, כנראה רק בשביל להתפרע, לא הייתה שום סיבה אחרת להגיע לשם. ובאמת הם התפרעו, זה שליחו אבנים, כיסאות, חפצים, ניפצו שמשה אחת של חנות, אני ראיתי שמשה אחת, והתנהגו ממש באנרכיזם מוחלט. אני סיכרתי את זה, הייתי באמצע לסקר. פתאום מתוך הקהל המשולב, היו המונים, יצא מישהו, גבר לבוש אזרחי, שלמפרע התברר שהוא בלש, איש משטרה, אפילו קצין בילוש, וניסה לעצור את אחד הפורעים, אני מרשה לעצמי לקרוא לו, כי הוא השליך אבן מאוד גדולה לעבר הפרשים. הבחור שנעצר התנגד למעצר, התנגד אקטיבית באלימות למעצר, ומיד כל ההמון כביכול באו לעזור לעצור, וואו. ובעצם תקפו את הבלש, אבל התקיפה הייתה נוראית, התקיפה הייתה, זה לא תקיפה, זה היה ניסיון לינץ', כ-40-50 משולבים, ביתות לראש, לרגליים, לכל מקום בגוף, אני לא רוצה להיכנס לתיאורים, היה בקבוק זכוכית של בירה ששברו לו על הראש, שברו לו את הרגל דרך רגל של אחד הפורים, אחד ממש בריון שבר לו את הרגל, שנותן לו ברכייה כזאת, אחד ניסה לחנוק אותו. אני אינסטינקטיבית זרקתי את הטלפון שלי והפסקתי עם הצילומים והתחלתי להגן עליו, כי הרגשתי שעוד שנייה זה נגמר באסון. כן. ניסיתי להגן לפחות עם הגוף שלי ממש, שוחחתי עליו, תפסתי לו את הראש וניסיתי למנוע מהמון עד כמה שהצלחתי. ממש לבצע לינץ' בשוטר. ככה זה נראה, לינץ' לכל דבר. אני הייתי בטוח שזה עומד להיגמר. ככה זה נראה בעיניי שעומד להיגמר מאוד רע. אני רואה את השוטר. אתה לא חששת, אגב, שיתקפו גם אותך? כי ראינו במהלך הערב יריקות על דינה דיין, שבסך הכל כל פשעה היה שהיא חובשת כיסוי ראש. תקיפות על עיתונאי ימין. לא חששת גם להצמיחה? בהחלט. לאחר מעשה אני הבנתי שהסתכנתי, אבל באותו רגע אני לא חשבתי. פעם שנייה אני רואה פה בן אדם שהוא בסכנת חיים מיידית. אז החובה המוסרית שלי, וכבן אדם בכלל, לבוא להגן עליו, לא חשבתי על... ברוך השם, גם לא נפגעתי. לאחר שתי דקות השוטר קרא על הרצפה וצרח מכאבים. וואו. הוא צעק שהרגל שלו שבורה. עד שקראתי לשוטרים שחברו אליי ולקחו אותו, פינו אותו לטיפול רפואי. כשכל הדבר הזה מתועד במצלמות, בדקת היום עם המשטרה, עם משטרת ישראל, מתכוונת לעצור את אותם פורעים, את אותם אנשים שנהגו באלימות כלפי אותו שוטר? אני לא בדקתי, אבל אין לי ספק שהם כן יטפלו בזה, כי יש פה דוח רפואי, השוטר התפנה, הכל מצולם, היה שם הרבה מצלמות, כמו שאנחנו ראינו אחרי זה. אין לי ספק ואני מקווה לפחות שהמשטרה תביא את אותם פורים, כי לפחות אחד הפורים שם שחנק את השוטר ממש בצורה קשה מאוד, חנק אותו, לא יודע מה רוצה שיקרה לו, אולי בעצם זה כן ברור, צולם בבירור, אז אני מאמין שהמשטרה כן תחקור את זה. כן, אז בוא נראה יאיר דברים שאומר היום השר לביטחון פנים, אמיר אוחנה, שאומר אנחנו לא רחוקים מאנרכיה. הנה. מה שראינו אתמול זו אנרכיה. סוכני כאוס המבקשים לזרוע בעלה, ייאוש ומרד בציבור. שיא מכוער של שבועות רבים של הסתה, נאצות וגידופים, גם מצד נבחרי ציבור. כשחבר כנסת קורא לממשלה, שהוקמה ברוב של חברי הכנסת, ועל כן משקפת את קולות רוב העם, לא לגיטימית ועל כן אין לציית להוראותיה, זו קריאה למרד. כאשר חבר כנסת אחר מדבר על השר המשסה את השוטרים בגיבורי מחאת בלפור,
זו קריאה לדלגיטימציה, לא רק של השר, שגם הוא אגב נבחר ברוב גדול של חברי הכנסת, אלא גם של השוטרים המשוסים. כן, כך השר אמיר אוחנה. יאיר לוי, עורך אתר פלורליסט, תודה רבה לך שהגעת אלינו, וישר כוח שעשית את המעשה תודה. המתבקש. תודה, תודה רבה. נקווה שלא נראה עוד מראות כאלה בהפגנות הבאות. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה יהיה כאן השר לשעבר, חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ'. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ומצטרף אלינו עכשיו השר לשעבר, חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', ימינה, שלום, ערב טוב. שלום ניטל, ערב טוב. אני רוצה לפתוח איתך דווקא במראות שראינו אתמול בכיכר פריז, מראות האלימות, גם כלפי כוחות משטרה, גם כלפי עיתונאי ימין. אתה שותף ל... כלפי עסקים, בעלי עסקים רגילים במרכז העיר, שחוו את נחת זרועה הוונדליסטית של ההפיכה הזאת, וזה חמור ומקומם. ואתה שותף לדאגה שאנחנו בדרך לאנרכיה? תראה, אני לא יודע להגיד אם אנחנו בדרך לאנרכיה, אני רוצה לקוות שמדובר במיעוט עדיין קטן. אבל יש תמונות יותר ויותר קשות, יותר ויותר פעמים, ויש בעיקר המון המון קריאות והמון צביעות שנוזלת מהאוזניים של כלי התקשורת, שיודעים להוקיע כל איזה תופעת שוליים בהפגנת ימין או איזושהי התבטאות שהיא לא ממש ממש פוליטלי קורקט, ומחבקים עכשיו חיבוק מאוד חזק, מאוד חם, מאוד מפרגן ואפילו מקדם בחינם את אותה מחאה, את אותה התפרעות אנרכיסטית שעניינה היא חד וחלק, להפיל שלטון ימין, להפיל את נתניהו מראשות הממשלה, ואני אומר את זה כאיש אופוזיציה. כן. בעיניי זה פיגוע בדמוקרטיה הישראלית. כשאתה אומר להפיל את שלטון הימין ולהפיל את שלטונו של ראש הממשלה... שלטון הימין, אני רוצה רגע לדייק, אין היום באמת ממשלת ימין, הרי זאת הביקורת שלנו, ולכן אנחנו חלק מהממשלה הזאת, שהיא לא באמת ממשלת ימין, ואנחנו רואים את זה כל יום. הנה, ראינו אפילו עכשיו את ההעדפה של חלק לא קטן בקואליציה, של הליכוד ושל החרדים, את מרב מיכאלי, תקשיבו טוב, את מרב מיכאלי לראשות הוועדה למינוי דיינות. בסדר, זה מופרך לחלוטין. אבל כן חשוב, כן חשוב לי להתעכב איתך. אין פה טיפת ענייניות במחאה. כן, כן חשוב לי להתעכב איתך, חבר הכנסת סמוטריץ', על מה שאמרת, על הניסיון להדחה של ראש הממשלה. כי מה שאני ראיתי אתמול בהפגנות הללו, זה יריקות בפרצופה של דינה דיין, קריאות על הסתה כנגד העיתונאי שמעון ריקלין, קריאות לעברו של העיתונאי אבישי בן חיים, שקראו לו מרוקאי זבל, לא פחות. השאלה אם יש כאן באמת הפגנה פוליטית או הפגנה בין מעמדות, בין מעמדות, הפגנה נגד המזרחים ונגד חרדים ונגד הדתיים. אז אמר, יש כאן מפגן שנאה נגד כל מה שמריח או נמצא או מתכתב עם האזורים של הימין במדינת ישראל. שנכון, ימין זה יהדות, וימין זה הציבור המזרחים והמסורתי במדינת ישראל, וימין זה הציבור החרדי, וימין זה המתנחלים, המתיישבים, זה ימין, ויש כאן מופע של שנאה. באמת אי אפשר להסביר את זה. אני האמת מרחם על האנשים האלה, ואני בעיקר מרחם עלינו, על אזרחי מדינת ישראל שצריכים להיות בתוך הכאוס הגדול הזה במקום להתעסק בבעיות האמיתיות שלנו, וזה לפתור את המצוקה הקשה של אזרחי ישראל, הבריאותית, הכלכלית והחברתית שנובעת מן הקורונה. כן, אין ספק, ואני רוצה גם להמשיך להתעכב איתך על אותן ההפגנות, כי היום שמענו שהיה חולה קורונה מאומת בהפגנה במוצאי שבת בכיכר רבין. האם לא הגיע שהממשלה בתוך הקונסטלציה הדמוקרטית הזאת תאסור על הפגנות ענק שבסופו של דבר הם סכנת נפשות? אני לא מבין בכלל את השאלה, אמרתי את זה גם כשהייתי שר בממשלה, זה היה לא פופולרי. דמוקרטיה זה חשוב, חופש ביטוי ומחאה זה חשוב, אבל הבריאות חשובה יותר. אני לא אומר לבטל לחלוטין, בסוף זו שאלה של איזונים, אני אומר לך יותר מזה. הייתי היום במאהל בגן הוורדים של תנועות הנוער, שמוחות או מפגינות גם על המצוקה הכלכלית הקשה שהם נמצאים בהם כתוצאה מזה שאין תקציב מדינה ואין כספים קואליציוניים שאנחנו במשך השנים הזרמנו לתנועות הנוער, וגם על זה שהממשלה החליטה לסגור את תנועות הנוער בתקופה כל כך קשה, אז הנוער מסתובב עכשיו בקניונים ועל הברזלים, במקום לקבל פעולות נורמליות, חינוכיות, ערכיות, להתנדב, לקחת אחריות על החברה הישראלית. הייתי שם במאהל, אני רואה תנועת עזרה לחוד, אני רואה את הצופים לחוד, אני רואה כל תנועה לחוד. ובכל זאת גם שם יש... למה? כי המשטרה אישרה להם עד 19 איש במקום אחד. אז לפעמים כשנוח המשטרה מגבילה את זכות המחאה ל-19 איש, וכשזה כנראה לא כל כך נוח פוליטי, או לא כל כך נוח לקובע דעה בעיתון הארץ, אז אפשר ליישר גם על פעם. ראינו, חבר הכנסת סמוטריץ', את ההתקהלויות, את ההפנינג הענקי בגן צ'רלס קלור בתל אביב, ובכיכר רבין, ובסופו של דבר, אותם האנשים מדביקים את הוריהם, את המוכרים בחנות שהם מגיעים אליה. ויביאו בסוף אל הסגר, וזאת הבעיה, הרי אותם עצמאים שהפגינו בתל אביב. אני יוצא מנקודת הנחה שלפחות בחלק הראשון של ההפגנה מוצאי שבת, היו אנשים באמת שלא באו כמפגיני ימין שמאל, אלא הביאו מצוקה אמיתית
שיש היום לעצמאים ולסחירים, לאנשים במדינת ישראל בענייני פרנסה. מהר מאוד זה כמובן הפך לאיזה משהו גם כן אנרכיסטי כזה שהשמאל השתלט עליו כדרכו ועשה עליו סיבוב, אבל אותם אנשים שהפגינו למטרה ראויה, בסוף הם אלה שעוד עלולים לגרום לסגר הבא בגלל אותה מסיבת הדבקה המונית, חוסר זהירות, לא חכם, לא צודק, לא נכון, וזה בדיוק המקום שממשלה צריכה לא להיות פופוליסטית, לא לפחד מביקורת של עיתון הארץ וחוגיו, ושוב, להגביל את זכות המחאה כדי לשמור על הבריאות, על הכלכלה ועל החברה שלנו. כן, ראינו גם את האלימות שהופגנה כלפי החרדים בהפגנות בירושלים. אתה הצעת להיות פרויקטור, לטפל בסוגיה הזו. ביקשת גם מחבר הכנסת גפני להקים איזושהי ועדת חקירה ממלכתית לבחינת הסוגיה, לבחינת התנהלות השוטרים, והדבר הזה עוד לא קרה. זה לא רק אכיפה ברירנית של המשטרה כלפי החרדים. יש התנחסות מפלה של הממשלה כלפי הציבור החרדי. ההתנהלות, אני הייתי בביתר עילית ביום ראשון. זה היה כבר אחרי 4 ימים של סגר. התחושה הייתה, קודם נסגור, אחר כך נבין את המשמעויות, וננסה לראות איך אנחנו יכולים לטפל. אפס תיאום עם ההנהגה המקומית, לא הציבורית, לא הרבנית, אפס הסברה, אפס מתן מענה לצרכים ולמצוקות האזרחיות שמסביב, אותו דבר בהרבה מאוד שכונות חרדיות במדינת ישראל. אין אף ציבור שהיה מקבל את ההתנהגות הזו כלפיו בשוויון נפש. אני ביקרתי גם את חלק מן הציבור החרדי שגלש לאלימות בתוך ההפגנות שלו, וזה ממש לא בסדר, אבל אני אומר לך שזה כלום לעומת מה שכל ציבור אחר היה מתנהג. אז מה קורה באמת עם ועדת בקצה יש גם את אותה אכיפה אלימה המשטרתית. אז מה קורה באמת עם ועדת החקירה שהצעת לפתוח? גפני בתחילת השבוע הגיש הצעה לסדר להקמת ועדת חקירה פרלמנטרית. לצערי הרב הוא התקפל ומשך אותה והיא לא עלתה להצבעה, ואני יודעתי שאנחנו נגיש את אותה הצעה על המכסה של ימינה בשבוע הבא, כי אני חושב שצריך לבדוק את זה, צריך לבחון את זה. ציבור חרדי לא יכול להיות ציבור שמופלה לרעה. בעיניי זה חמור מאוד, זה מקומם שנבחרי הציבור החרדים, שהם אלה שאמורים להיות לפה לציבור ששלח אותם, לא עושים את העבודה, אולי בגלל שהם בקואליציה אין להם שום יכולת לעשות שום דבר, אז אני לוקח את המשימה. ראינו השבוע את השופט שואם פוסל את הטענה לניגודי עניינים אצל השופטת אסתר חיות. שוב, השופטים מבקרים את עצמם? זהו, ראינו את החבר של השופטים, מגן על השופטים בפעם מי יודע כמה, כל הגילדה הזאת, אגב, זה לא רק שופטים, זה שופטים, זה פרקליטות, זה משטרה, גילדה שתמיד מצופפת שורות, מכסה על עצמה. אין דבר ליטל שפוגע יותר באמון הציבור, במערכת המשפט ואכיפת החוק במדינת ישראל, מאותם ניגודי עניינים, מאותה התנהלות שהודפת כל ביקורת, שמחסה על הכל ומחפה אחד על הפשעים של השני. הצעת ועדת חקירה שאני הבאתי בשבוע שעבר, שלצערי הרב הליכוד ונתניהו בחרו להפיל אותה, לבדוק את ניגודי העניינים של שופטי בית המשפט העליון, הייתה אחת ההצעות שבעיניי הייתה תורמת הכי הרבה לתיקון מערכת המשפט. לא הייתה פוגעת בחלילה, הייתה תורמת לאמון הציבור במערכת המשפט. חבל מאוד שהליכוד פעם אחר פעם אחר פעם מפנה עורף לעצמו, לבוחריו, להבטחותיו. אגב, חבל שגם כחול לבן התנגדו להצעה, חבל שזה הפך להיות בכלל עניין של ימין ושמאל. אז יודעת מה, מכחול לבן אין לי ציפייה. אנשים פופוליסטים, שכל מי שרוצה לתקן מיד מואשם בהרס הדמוקרטיה, בדיקטטורה, אבל הליכוד הבטיח את זה לטל 3 מערכות בחירות ברצף. לא הלכתי להצעת חוק של הליכוד, יש תירוץ למה הוא חייב להתנגד, כי יש בהסכמים הקואליציוניים זכות וטו לכחול לבן. הלכתי להצעה לוועדת חקירה פרלמנטרית, כלי פרלמנטרי שאין שום סעיף בהסכם הקואליציוניים כחול לבן שמונע מהליכוד לתמוך בו. לא הייתה פה לכחול לבן שום עילה לפרק את הממשלה. היא לא הייתה מפרק את הממשלה עם 8, 9, 10 מנדטים שהיא מדשדשת בסקרים. הליכוד ונתניהו במשך 13 שנה, פעם אחר פעם אחר פעם, מבקר את המערכת בדיבורים ועושה הכל כדי לסכל כל יוזמה לתיקונה כשזה מגיע למבחן המעשה. כן, בוא נדבר ברשותך על הביקורת ההולכת וגוברת מצד האופוזיציה כלפי הממשלה על הטיפול במשבר הקורונה. בנט, חבר הכנסת נפתלי בנט, שמציע להקים איזשהו קבינט קורונה חלופי. ראינו את חבר הכנסת עידן רול מצייץ בטוויטר. שלא להישמע להנחיות הממשלה. מה שאני רוצה לשאול אותך זה, האם הביקורת הגוברת מצד האופוזיציה כלפי הממשלה לא פוגמת באיזשהו מקום באמון של הציבור, של האזרחים, בהחלטות של הממשלה? לכן, קודם כל, אני אומר לך, אל תקרחי ביחד, בסדר, עידן רול עשה מעשה חסר אחריות לחלוטין, לקרוא לאי ציות בתקופת מלחמה, לציית לפיקוד העליון, זה יותר חשוב האם ההחלטה שהוא קיבל היא נכונה או לא נכונה. וזה נכון, אנחנו בדילמה כל הזמן, תשימי לב, בנט דווקא נתן נאום יוצא מן הכלל ביום שני, נאום מאוד אחראי שמדבר על ציות ומזהיר מאנרכיה ומזהיר מאוד. יחד עם זה תפקידנו כאופוזיציה, זה להציף את הבעיות. אגב, זה לא אופוזיציה. רוב חברי הקואליציה סבורים שהאירוע הזה לא מנוהל. בתוך הממשלה, להערכתי 90%, תראי את הבלגן שהיה בוועדת הקורונה, שהקואליציה היא זאת שביקשה להחריג את הבריכות והזה, ואז אותה קואליציה ביקשה להדיח את יושבת ראש הוועדה. השאלה אם הקמת קבינט קורונה חלופי לא רק מעמיק את חוסר האמון של הציבור בהחלטות של הממשלה, בהנחיות של הממשלה. לא, ליטל.
הממשלה הזו לא ראויה לאמון באופן שבו היא מנהלת, או נכון יותר לא מנהלת את משבר הקורונה. ולכן לא צריך לדבר במונחים של אמון. צריך לציית בסופו של דבר, מכיוון שאחרת איש את ראו חיים בלאו, ובטח באירוע כזה, בסופו של יום, כולנו נתייצב מאחורי החלטות של הממשלה ונקיים אותם למעשה. אבל הממשלה הזו איננה ראויה לאמון הציבור בכל מה שנוגע לאופן הניהול שלה בקורונה. הכל מהיד לפה, אין אסטרטגיה, אין ניהול, לא נבנה עד היום, שום מערך. עכשיו תראי, אני לוקח אחריות, אני הייתי שר, אני הייתי שותף לסגר הראשון. והוא גבה מחירים מאוד קשים מאזרחי ישראל. ואנחנו הסברנו שאנחנו צריכים למשוך זמן כדי מה? כדי להיערך, כדי להגדיל את הקיבולת של מערכת הבריאות, כדי לבנות את מערך הבדיקות והחקירות האפידמיולוגיות, כדי לקטוע מהר את שרשרות ההדבקה, כדי לייצר את האפשרות לנהל שגרת קורונה ולאפשר את השגרה של אזרחי ישראל עד כמה שרק אפשר ואת הפרנסה של אזרחי ישראל. הממשלה בזבזה את הזמן הזה, לא עשתה אותו. אתה שותף אגב? עד היום אין דבר כזה, אין פרויקטור. אתה יודעת כבר כמה ימים, הרי נניח שהיו אומרים לא צריך פרויקטור, אבל כבר 5 ימים אומרת הממשלה צריך פרויקטור, ולא מצליחים למנות, וכל אחד שבא מיד לא מוכן, כי אף אחד לא מוכן לתת לו סמכויות. אז מתעסקים כל היום באגו, במלחמות סמכויות, לא מנהלים את האירוע הזה, לא בפן הבריאותי שלו, לא בפן הכלכלי שלו. אז עכשיו עוד פעם ההצעה הפופוליסטית הזאת, בוא נחלק 3,000 שקל לכל משפחה, סבבה, כולנו נהנה מזה. לא ככה מטפלים במשבר כזה, לא ככה מתעסקים. אנחנו מה אם למשל לקצץ במגזר הציבורי, כמו שכל הזמן עולה על הפרק? הילדים והנכדים של כולנו ישלמו את כל הכסף הזה עכשיו שנזרק, ואת הנזקים הגדולים שזה מייצר לכלכלה הישראלית. אתה שותף אגב לתרחישים, בין השאר לתרחישים של שר הבריאות יולי אדלשטיין, שאומר היום שלא יהיה מנוס מללכת לסגר ממש בקרוב? אני חושב שזו תוצאה מתבקשת. זה כמעט, הייתי אומר, כן, 1+1=2. אם הממשלה לא נערכת ולא עושה את מה שצריך, כדי מהר מהר לתפוס את נקפיא ההדבקה, לבודד אותם, לטפל בהם נכון, הרי תראי, בביתר עילית הלכו לסגר. כמו שאמרתי, התחושה הייתה, סגרנו, נעלנו, זרקנו את המפתח לים, לא עשינו שום דבר בפנים, ועכשיו החליטו בגלל הלחץ הציבורי, שהוא צודק שלעצמו, כי באמת לא עשיתם שום דבר עם הסגר הזה, לבטל את הסגר בשעה שלנו יותר חולים ממה שהיה בשבוע שעבר. אין קוהרנטיות, אין סדר, אין לוגיקה, אין הערכות של מה שצריך להיערך. ושוב אני אומר, בקצה ודאי שצריך לציית לכל מה שתגיד לנו הממשלה. אחרת, אוי ואבוי, אנחנו נהיה בכאוס עוד הרבה יותר גדול, אבל תפקידנו כל הזמן לצפות מהממשלה, וצריך לומר לשבחו של השר בנט, הרי מה הוא עושה כל הזמן? הוא לא סתם צועק, הוא משקיע, הוא לומד, הוא מחטט רגליו, הוא מתייעץ, הוא קורא, הוא חוקר, הוא לוקח אנשי מקצוע, והוא מציע הצעות מעשיות שבשל שיקולים לא ענייניים, אף אחד לא מאמץ אותם. כן, וטוב שיש גם את הביקורת הזו מהאופוזיציה. השר לשעבר, חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה, תודה. המשך ערב טוב. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה הדוח של ארגון הצלה ללא גבולות עם נתוני הטרור הערבי המדאיגים מאוד. פרסומות קצרות, מיד חוזרים. חזרנו, דוח מטריד של ארגון הצלה ללא גבולות מראה תמונת מצב מדאיגה באשר לטרור הערבי בישראל. 1,258 פיגועים בחצי השנה האחרונה. הנה הדיווח של הלל ביטון רוזן. הטרור הערבי מכה שוק על ירך אזרחים ישראלים יהודים החיים בארצם. ארגון הצלה ללא גבולות יהודה ושומרון מפרסם הערב דוח מעמיק ומקיף שמציג תמונה מדאיגה וחמורה. 1,258 אירועי טרור ערבי, ניסיונות רצח, בוצעו בין החודשים ינואר עד יוני 2020. חצי שנה קדושה ועמוסה בטרור שכמעט ולא זוכה למענה הולם. מה שקורה כאן זה טרור אמיתי, למרות שקוראים לזה פח עממי, יש לזה כל מיני שמות, שמות שבעצם מגמדים את התופעה, אבל התופעה הזאת מדובר כאן באויבי ישראל, שממשיכים את המאבק המזוין על ידי יוונים, על ידי מתקפות בכבישים, והמטרה שלהם לסלק אותנו מהמקום הזה, אנחנו מצפים שצהל יתייחס לכל אבן שנזרקת, כמו פיגוע טרור שמטרתו להרוג, והיו דברים מעולם. מה שלא כלול בדוח הטרור הערבי, הם אירועי הטרור מרצועת עזה, ירי הטילים, הפרחת בלוני הנפץ והתבערה. גם אירועי הצתות ושריפת היישובים היהודים על ידי מחבלים ערבים אינם מדווחים. גם ללא הנתונים הללו, המספרים מציגים מציאות מדממת. הריגתו של לוחם גולני עמית בן יגאל, זכרו לברכה, ופציעתם באורח קשה, של עשרות חיילים ואזרחים. נתונים המתפרסמים היום מוכרים, ויחד עם זאת חייב לציין שבשיתוף פעולה יוצא מן הכלל עם כוחות הביטחון, ובשיתוף כוחות הביטחון של הרשויות המקומיות והיישובים, מצליחים להגיע להישגים להקניית ביטחון ציבורי יוצא מן הכלל.
רבים מתושבי יהודה ושומרון, שמשוחחים הערב עם חדשות 20, מתארים תמונה אגומה עוד יותר, ייאוש וחסר אונים. הם אומרים, הפסקנו לספור את זריקות האבנים, הפסקנו כבר לדווח, התרגלנו, מתפללים שלא נהיה הנרצחים הבאים, מקווים שממשלת ישראל תתעורר. כן, הלל, חשבנו שבחסות הקורונה אולי נזכה לקצת שקט מהטרור, והנה אנחנו מגלים שעולם כמנהגו נוהג. כן, אז אנחנו קצת נבאר את הדוח, שאני כבר עכשיו מזמין את כלל הציבור, ברגע שהמשדר מסתיים, להיכנס לאתר ערוץ 20 ולצפות בדוח במלואו, דוח שאותו ארגון מבורך באמת עמל עליו ימים רבים. 145 אזרחים נפצעו, חלקם קשה, חייל אחד נרצח, רק בחצי שנה האחרונה. זאת אומרת שכל מה שקרה מחודש יולי, עדיין הנתונים האלה מתרכזים אלינו. יתרה מכך, 44 אוטובוסים נפגעו עקב זריקות של בקבוקי תבערה, של אבנים, 214 רכבים נפגעו, נזקי פח, נזקי שימשה מאותם פיגועים. כאשר אני אומר 145 פצועים, אנחנו מדברים על פצועים בגוף בלבד. מי שנפצע בנפשו לא מדווח כאן. ואגב, גם כשאתה אומר נזק לשמשה, זה יכל להיגמר באובדן חיים, כלומר, אבן הורגת בסופו של דבר. אותו אדם שנסע ברכב יכל לעשות תאונה, וזה היה נגמר גם אחרת. מדובר בניסיונות רצח. 1,258 ניסיונות רצח של מחבלים ערבים כנגד יהודים. כך צריך להגדיר את זה, וכך אנחנו נדרוש כבר מחר בבוקר מוועדת חוץ וביטחון, משרי הממשלה, להתייחס לדוח החמור הזה. כן, ונמצא איתנו גם סמנכ"ל הצלה ללא גבולות, אריה לוי. שלום, ערב טוב. למי שלא מכיר את הארגון, אתם למעשה נותנים מענה ראשוני בשטח, מגיעים לכל אותם מקומות שהרבה פעמים מגן דוד אדום מתקשה להגיע אליו, נכון? בוא נגיד ככה, הארגון בשנת 2000 הוקם ביוזמתו של הרב מרדכי אליהו זצ"ל, שבעצם הרעיון הוא לצמצם את זמן ההגעה של כוח רפואי לאירוע שקורה באיזשהו יישוב נידח על הכביש. אנחנו בעצם מכפיל כוח, הרעיון הוא להגיע כמה שיותר מהר, החובשים והפרמדיקים שלנו מצוידים בציוד מתקדם, יש להם כמובן הכשרה מאוד מתקדמת, ולצערי הרב גם הרבה ניסיון, וידוע שברפואה כמה שיותר יש ניסיון, כמה שיותר אפשר לדעת ולהציל חיים. כן. וזה כל המטרה של הארגון, כמה שיותר להכפיל כוח וכמה שיותר להגיע מהר בזמן שיש אירוע. עבודה חשובה מעין כמוה, ואנחנו היינו בטוחים בתקופת הקורונה שיש סוג של שקט יחסי שהרשות הפלסטינית מתעסקת בענייניה, שאנחנו זוכים לסוג של שקט, והנה הדוח שלכם מציג תמונת מצב מדהיגה. לצערנו הרב צריך לדעת שדווקא בתקופת הקורונה שהיה סגר פה וגם סגר ברשות הפלסטינית, צריך לדעת שבאותה תקופה דווקא היה עלייה של אירועים, שנקרא לזה, אנחנו קוראים לזה אירועים קטנים, אבל זה אירועים כמו שאמרת מקודם, זריקות אבנים, אבן יכולה להרוג. וכמו שהוא גם הזכיר, משהו מאוד חשוב זה שכל הפגיעות בנפש אנחנו לא מדברים עליו. אני לא רוצה לאחל לאף אחד לקבל אבן על הרכב. זו טראומה לא רגילה, אני מדבר איתך מניסיון אישי. כן. העוצמה של המכה, הזכוכית שנשברת לרסיסים, ואתה בנסיעה של 80 קמ"ש, זה בהחלט יכול להיגמר בתאונת דרכים. הרבה פעמים זו המטרה של אותם מחבלים. לזרוק אבן על מנת לגרום לתאונת דרכים. מה גם שהרבה פעמים כשהכוחות שלנו, המתנדבים שלנו מגיעים לשטח, אותם פורעים, אותם זורקי אבנים, מחכים להם, וכשהם מגיעים, הם ממשיכים את הזריקות האבנים שלהם על המתנדבים ועל החופשים והפרדיקים, שבאו בסך הכל לעשות דבר פשוט, להציל חיים. ועוד דבר מאוד חשוב שצריך להדגיש. כן. המתנדבים שלנו לא מבדילים בין יהודי ללא יהודי. כשיש תאונת דרכים, כשיש אירוע, אנחנו מצילים חיים, שיהיה יהודי או שיהיה פלסטיני. שזה משהו, אגב, שאי אפשר לומר על הסער האדום. ראינו כבר מקרים בעבר שנטשו פצועים בשטח, אבל אין ספק שאתם עושים עבודה חשובה מעין כמוה, וכדאי שגם המדינה תתחיל להתייחס ברצינות לכל אותם אירועים. אריה לוי, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה. תודה לכם. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, ועכשיו אנחנו עם העלייה המדאיגה בתקיפות המיניות ברשת בחודשים האחרונים. על פי דוח של המטה הלאומי להגנה על ילדים ברשת, מאות ילדים נפגעים מינית בכל חודש ברשתות החברתיות, ברשת האינסטגרם, הוואטסאפ ובזום. מצטרפת אלינו דוקטור נאוה כהן אביגדור מהמשרד לחיזוק וקידום קהילתי. שלום, ערב טוב. ערב טוב. אולי נדבר קודם על המטה הלאומי הזה, מוקד 105, עד כמה הוא באמת פעיל? המטה הלאומי להגנה על ילדים ברשת, שכולל בתוכו
גם את מוקד 105, יצא לפעילות מפברואר 2018, הוא פעיל באופן מלא, מוקד 105 עובד 24/7, פתוח לקבלת פניות מהציבור בכל תחום הפגיעות בקטינים במרחב המקוון, זה המענה הלאומי המתכלל, מענה הוליסטי, וזה פרויקט דגל ייחודי בעולם, שבו שוטרים ואזרחים עובדים ביחד. אנחנו 5 משרדי ממשלה בהובלת המשרד לחיזוק וקידום קהילתי יחד עם משטרת ישראל, ושותפים משרד החינוך, משרד הרווחה, הבריאות והמשפטים, וכולנו ביחד נותנים מענה באמת לכל טווח הפגיעות בקטינים ברשת. ומה אתם מגלים בעצם? את שומעת אותי? עכשיו. כן. מה אתם מגלים בהקשר של הפגיעות הללו? אז באמת מתחילת המוקד ועד ממש התקופה האחרונה, אנחנו לאורך כל הדרך עושים דוחות, ואנחנו מגלים מגמות מאוד קשיחות. אנחנו מגלים שגיל 13 הוא הגיל המשמעותי הבעייתי בנושא של פוגעים ונפגעים. זה גיל, זה טווח גילאים בין 12 ל-14, 15, כשהציר זה 13, שבו פוגעים קטינים, פוגעים בנפגעים קטינים. זה ציר לאורך הפוגעים והנפגעים, וזה מצריך מאיתנו פעילות הסברה ומניעה בהתאם. אנחנו יודעים שיותר בנות נפגעות מבנים. כשני שלישים מהנפגעים הן בנות, קטינות, ו-80% מהפוגעים הם בנים. יש כאן עניין מגדרי מובהק. בנים פוגעים יותר, בנות נפגעות יותר. ואתם מתכוונים במשרד לחיזוק וקידום קהילתי לתת איזשהם כלים להורים שיצליחו להתמודד עם התופעה הכל כך נוראית הזאת שראינו שקורית בזום, בוואטסאפ, באינסטגרם? בהחלט. קודם כל, השרה לחיזוק וקידום קהילתי, אורלי לוי אבקסיס, מובילה בתוך המשרד פעילות מטה להגברת המענים שאנחנו נותנים בפן האזרחי. כל המשרדים השותפים פועלים אפם, ובתוך המטה עצמו אנחנו פועלים ביחד, גם בפן האזרחי וגם בפן האכיפתי. המטה מורכב גם מיחידה מבצעית 105, יחידה בלהב 433 שבתוכה יושב המוקד, והפן האכיפתי עם חקירות ועם מודיעין עושה פעילות מדהימה וזקף לזכותו הרבה מאוד הצלחות, פדופילים שנתפסו, כל מיני גורמים שפוגעים בקטינים באופן פרטי ובאופן מאורגן, ויש פעילות עקיפה בצד האזרחי. דוקטור נאוה כהן אביגדור, נקווה שהמסרים הללו יופנמו ואולי גם ההורים יגבילו את הילדים שלהם מלהיכנס לרשתות האלה מתחת לגיל מסוים. תודה רבה לך. תודה. תודה. אנחנו סיימנו, תודה לכם שצפיתם, מיד אחרינו הפטריוטים עם ינון מגל וגם ההצהרה המיוחדת של ראש הממשלה נתניהו ושר האוצר ישראל כץ. המשך צפייה נעימה ולהתראות.